אמיר שלי, היום אנחנו עומדים כאן יחד, מוקפים במשפחה וחברים, הכי אהובים ויקרים, ומעלים את הקשר שלנו שלב נוסף. כזה שיאחד אותנו יותר, ויהפוך אותנו באופן רשמי למשפחה חדשה בעולם. כי אהבה כזאת של פעם בחיים, צריך לשמור עליה עולמי עולמים. שאחד את תמיד תמר. And clearly I don't see myself upon that list But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts Some superhero, some fairy tale bliss Just something I can tell במבט אל העתיד אני מאחל לעצמי שמחה גדולה כמו זו שאני חווה כל יום איתך מאחל לך שתמשיכי לצמוח לבד ואיתי יחד ושתדעי להסתכל קדימה ולשאוף ומאחל לנו שהבית שנקים יהיה גדוש בכל הטוב שיש בך, שמקרין גם עליי, ושנמשיך להיות החברים הכי טובים. אני יודע שאני אמשיך להתפעל ממך ולאהוב אותך מחר, שבוע הבא, בגיל 90, לפחות כמו שאני אוהב אותך היום. I've never felt It's kind of hard for me to explain Her personality in everything Brings me to my knees, oh She shines me up like gold on my arm I wanna take it slow, but it's so hard I love to see her face in daylight It's more than just our bodies at night But she's really tempting me, oh Do you think I'm being foolish if I don't rush in? I'm scared to death that she might be it That the love is real, that the shoe might fit She might just be my everything beyond, beyond Space and time in the afterlife Will she have my kids? Will she be my wife? She might just be my everything and beyond
I wanna bring her round to meet ya. I think you like a candelina. I know that grandma would have loved her like she was her own. She makes me feel at home, oh. Do you think I'm being foolish if I don't rush in? I'm scared to death that she might be it, that the love is real, that the shoe might fit. She might just be my everything. Get beyond, beyond space and time in the afterlife. Will she have my kids? Will she be my wife? She might just be my everything. Get beyond. I give up, I'm in love, crying. I'll take. You might fit, she might just be my everything. Get beyond, beyond space and time in the afterlife. Will she have my kids? Will she be my wife? She might just be my everything. Get beyond. שלום לכל האורחים, החברים, המשפחה, שלום לאחיות של אמיר, אגר, אבישי ואחינועם, תודה. שלום גם לאחים של תמר, שרון ויוסי, שלום. שלום להורים של אמיר, ארנון ונעמה. ושלום להורים של תמר, פטריסיה וחורכם. וכמובן שלום לכם, אמיר ותמר. טוב, חברים. הטקס היום הוא קצת שונה. הוא נכתב ברוח הערכים של תמר ואמיר, אלה שהם גדלו עליהם ושהם חולקים יחד. הטקס נכתב באווירה שוויונית והוא מקדש את החברות והאהבה. תמר ואמיר בחרו להתחייב אחד לשנייה לפי ערכים אלה, והם עבורם היסודות למשפחה החדשה אותה הם מתחילים. למי שמודאג שמה יפלו עלינו השמיים, בני הזוג ערכו מבעוד מועד טקס כדת משה וישראל וכל חבריהם, כך שהכל כשר ותקין. אני עמית, אני לא רב. אני חבר של אמיר עוד מאז שנולדנו שנינו בכפר ויתקין. Since day one. אני רותם, אני כן רבנית. ואני חברה של תמר מהצבא, אבל זה כאילו מרגיש. תמיד היינו ביחד, לא משנה מה. אנחנו גאים ומתרגשים להיות במעמד הזה, לחבר בין תמר ואמיר שאנחנו כל כך אוהבים. איזה רחפן! שנייה לפני שמתחילים. הכל פה הרבה יותר יפה במציאות מאשר מבעד למסך. אז למי שעוד עם הטלפון, עוד צילום אחד ותרימו את המבט, כי אתם חלק מאוד חשוב מהטקס המיוחד הזה היום. ואם בטעות ההתרגשות ככה מתפרצת מכם ואתם לא יודעים מה לעשות, או לצחוק, או לבכות,
אז כנראה שזה הרגע הנכון למחוא כפיים. אז יאללה, בוא נתחיל. את הטקס נפתח בברכה על היין. היין מסמל את הקשר שלנו לאדמה. הוא מקבל את אופיו וטעמו מן הגפן, אשר מושפע מאוד מהסביבה בה הוא גדל בשורשיו. כמו היין, גם לכל אחד מכם אישיות הייחודית לו. כזאת שהתגבשה לו מילדותו, בהשפעת הבית בו גדל ועם משפחתו. אנו מברכים בכוס יין זו, שהשילוב של שני העולמות שלכם יביא טעם חדש ומרענן. כזה שיש בו נגיעה מכל אחד מכם בנפרד, ועם ייחודיות של השילוב של שניכם יחד כזוג. לחיים! אז בואו נספר לכם בגדול איך הכל התחיל. שניהם הלכו לאותה מסיבה, היא עם החברות שלה והוא עם החברים שלו. כל המסיבה הם לא נפגשו. וכאשר המסיבה הופסקה, אמיר נשאר בודד, גלמוד וחיפש את חבריו. אומרים על דוד המלך שהוא חיפש אתונות ומצא מלוכה. וכך גם אמיר שלנו חיפש את חבריו, החמורים, צעק וקרא בשמם. הוא לא שם לב כי תמר ניצבת לידו. היא הסתובבה אליו ואמרה, הם הסתכלו אחד על השנייה ועיניהם נפגשו, ובגדול לא קרה כלום. אך תמר כבר אז נעלה את הכוונות. שבוע אחר כך, במסיבה אחרת, נפגשו שוב. אמיר לא צעק, תמר לא כעסה, שם הייתה הנשיקה הראשונה. מרוב התרגשות ובלבול. מרוב התרגשות ובלבול, אמיר שכח לרשום את מספרה. אך הוא לא ויתר, ביקש מחבר, ובאישון לילה שלח לה את ההודעה הראשונה. דיר בלק. איזה רומנטיקן. אבל את ההמשך כולנו מכירים, וזה איכשהו עבד, הם עברו יחד לתל אביב, והביאו לעולם את תומס החמוד והכלבלב. באיזשהו שלב נמאס להם מהעיר, מחיי הלילה הסוערים, מהאנשים, מהשילה, מהברים, מהאטרקציות, ולכן החליטו לעבור למדבר השומם והיבש. אך הוא לא היה לוקח אותה שם ללא איזושהי התחייבות רצינית וארוכת טווח, ובהר ברך הוא ירד על הברך, והיא אמרה לו כן. הכתובה של תמר ואמיר היא דו צדדית. הם ניסחו אותה בעצמם ובהבטחות שמבקשים להתחייב אחד לשנייה. אז אמיר, אתה מתחייב לאהוב ולתמוך, תמיד להיות שם בשבילה. להקשיב לסיפורים הארוכים שלה, אלו שמתחילים מהאמצע וגם אלו מהסוף. שתמיד תארגן לה משהו לנשנש בדרכים, לא תיתן לה לישון עוד מאוחר, לאפשר לה לעשות גוגל ולברר על המקומות לפני שאתם מגיעים אליהם, לאפשר לה לקנות נעליים כאוות נפשה, ולזכור לשים לב כשהן חדשות. להודיע לה שאתה מגיע למקומות ולקנות לה ככה סתם מתנות. ויחד להקים בית חם ואוהב בישראל. מתחייב. תמר, את מתחייבת לאהוב ולתמוך. תמיד להיות שם בשבילו. מתחייבת להתלהב מהגינה שהוא טיפח כל בוקר מחדש. שתמיד יהיו מצרכים בבית כשיהיה לו מוזה לבשל. לא לכעוס עליו אם הוא מניח את הנעליים ליד הסטנד ולא עליו. לשטוף את הכלים כשהוא הכין את הארוחה, להישאר ערה לפחות בחצי הראשון של הנסיעה, לקבל את חוסר ההתלהבות מפרטים לא חשובים בסיפורים שסיפרת לו כבר כמה פעמים, לקבל בהבנה את השעות המאוחרות שהוא נאלץ לפעמים לחזור הביתה, ויחד להקים בית חם ואוהב בישראל. חייבת. את שבע הברכות יעלו לברך האנשים הקרובים ביותר לתמר ואמיר. היום נברך על הדברים שהם רואים כמייצגים את הקשר שלהם ואת המשפחה שהם בונים. אני מזמין את סבא של אמיר, סבא שלמה, לברך בסימן הערך כבוד הדדי. יקיריי, תמר ואמיר, מי ייתן ויהיו הכבוד ההדדי, השיחה והדיבור, ההכלה והאמפתיה נר לרגליכם ואבוקה גדולה בחייכם.
לואי. אני מזמינה את דוד של תמר, דוד זאב, לברך בסימן הערך תמיכה. אמיר ותמי, זוגיות אמת היא תמיכה הדדית. תמיכה לא 50% 50%, כי יש רגעים שאת תצטרכי את כל 100% ממנו, ולהפך. אז אני מאחל לכם תמיכה הדדית וידידות אמת, עזר כנגדו עד גיל 120. אני מזמין את האחיות של אמיר, הגר, אבישג ואחינועם, לברך בסימן הערך חברות. הנרי פורד אמר שהחבר הכי טוב הוא זה שאשר מוציא ממך את המיטב. אנחנו מאחלות לכם תחת חופה זו שהחברות ביניכם תישמר ותתעצם עם השנים, ונמשיך להוות את הבסיס לחייכם המשותפים והאוהבים. שתמיד תימשכו לתמוך בחברות אחד בשנייה, ותזכרו שבכל יום אתה פוגש חבר, דומה לחבר קצת אחר, כל אחד הוא מיוחד. אשים לב, היי היי, איזה יום נפלא היום להיות ביחד. אז תמשיכו להוציא את המיטב אחת מהשנייה, אוהבות מתרגשות, פחי, שגת ואגר. אני מזמינה את האחים של תמר, יוסי ושרון, לברך בסימן הערך הכלה. תמי ואמיר האהובים שלנו, ההבנה היא מפתח במערכת היחסים שלכם. הלמידה והפנמה שלכם אחד את השנייה יובילו לצמיחה ובנייה. בנייה של חיים משותפים ובנייה של בית ומשפחה. מאחלים לכם שתדעו להכיל אחד את השנייה גם בטוב וגם ברע, שתדעו לדבר על הכל, להעריך ולהרפות כשצריך, כשתתמכו אחד בשנייה ושתדעו שיש לכם היכן להישען. אוהבים אתכם, שרי ויוסי. אני מזמין את ההורים של אמיר, ארנון ונעמה, לברך בסימן הערך הקשבה. בסין הרחוקה מסמנים הקשבה כמכלול של 5 סימניות. אוזן, שאושר, עין, לב, קשב פתוח ונוכח, ואחרון חביב, אתה ואת. אמיר ותמר אהובים. מעומק ליבנו ואהבתנו והשראת חוכמת סין הקדומה, אנחנו מבקשים להעניק לכם את מתת ההקשבה. מאחלים לכם שתדעו לעטות אוזן זה לזו, אוזן פתוחה וקשבת, אוזן יחפה, חפה משיפוט ומביקורת, שתדעו לראות האחת את השני בעיניים טובות ובלב מאיר ורחב, שבימים של שמחה תזכרו להעניק זה לזו, זו לזה, מילה חמה של הכרת תודה כנה ומפרגנת. ובימים של קושי ואתגר, תמצאו את הנתיב הרך לחלוק את המעמסה בסבלנות רגישה וחומלת. מברכים את מסעכם המשותף באהבה אין קץ, באושר ובנחת. אני מזמינה את ההורים של תמר, חורכה ופטריסיה, לברך בסימן הערכים סבלנות וסובלנות. תמר ואמיר אהובים שלנו, היו קשובים תמיד זה לזה, סובלניים ומכילים את הטוב, את היפה ואת המיוחד שיש בכם. התברכתם בשפע של מעלות, ערכים ואיכויות. גם בזמנים בהם קשה ולא פשוט, הסבלנות היא המפתח. בעיתות כאלו היו חכמים ונבונים כרגלכם, לימדו לקחת נשימה עמוקה, להתאזר בסבלנות. אמיר, מוצ'ה פסיינסיה, מוצ'ה. החיבוק והאהבה המדהימה שלכם ינצחו תמיד ויהיו שם ליד.
חסלג. את הברכה השביעית יברכו תמר ואמיר אחד את השנייה ויעניקו אחד לשני את הטבעות. מי מתחיל? לא, הם אצל צו. טוב, זה ברור שאני ראשונה כי אמיר כותב הרבה יותר יפה. אז זה... המיקום, ברכב, בדרך מנבטים צפונה. נוכחים ברכב, אני, אתה ותומאס. היעד, הסופה שמאושר והמרגש ביותר שלנו. אמיר שלי, חבר שלי. האחד שבחר בי לצעוד איתו בשביל החיים המשותפים. איזה כיף להתחתן איתך פעמיים. אם מישהו היה אומר לי לפני 5 שנים, חודשיים וכמה ימים, שבעוד 5 שנים, חודשיים וכמה ימים, אני אגור בבסיס כלשהו בנגב, עם בעלי לעתיד, הייתי מגלגלת עיניים ואומרת שאין סיכוי. אני? בסיס? נגב? חוץ ממזג האוויר שעושה שיער יפה, אין לי מה לחפש שם. והנה עברו השנים, ועברנו הרבה מאוד יחד. כבר מהפגישה הראשונה, הרגשתי שמצאתי את מי שאני רוצה לבלות איתו את שארית חיי. מקווה שהצלחתי להסתיר. ואתה בטח חשבת לעצמך, מה כרמיאל עכשיו? לא מערבבים אהבה ודלק. אבל לא ויתרנו, וצלחנו את הנסיעות. פעם בכרמיאל, פעם בויטקין. אחרי שנה וקצת עברנו לתל אביב. ואז הגיע תומאס, התינוק הפרוותי שלנו, שהבאת לי במתנה, כי כמה אפשר לישון לבד כשאתה לא חוזר הביתה מהצבא. בלי לשים לב, התחלנו ביצירת התא המשפחתי שלנו. אני מאושרת ממה שיצרנו לעצמנו. קשר חזק, אמיתי, כן ויציב. קשר שבו אתה ואני ביחד, יד ביד, קשובים, מכבדים ואוהבים ללא תנאים. עם הזמן למדנו להכיר אחד את השנייה. למדנו להתמודד עם האתגרים והשינויים, חלקם טובים וחלקם פחות. אמיר שלי, היום אנחנו עומדים כאן יחד, מוקפים במשפחה וחברים, הכי אהובים ויקרים, ומעלים את הקשר שלנו שלב נוסף. כזה שיאחד אותנו יותר ויהפוך אותנו באופן רשמי למשפחה חדשה בעולם. אני אוהבת להיות לצדך. אוהבת את מי שאני בזכותך, ורק מחכה לחיים שלמים יחד. לעוד אין ספור חוויות והזדמנויות, להכיר יותר ולהעמיק את הקשר שלנו. הנס הגדול מכולם מתרחש, כששני אנשים נפגשים בזמן הנכון והופכים להיות מקום. מקום של ממש. כל אחד בשביל האחר. אתה ללא ספק המקום שלי. מקום של שקט, הקשבה, סבלנות, הכלה ואהבה עצומה. תודה על מי שאתה. מאחלת לנו שנים ארוכות של כל הטוב הזה. להיות מוקפים תמיד באהבה, ולזכור להיות תמיד אחד בשביל השנייה. כי אהבה כזאת של פעם בחיים, צריך לשמור עליה עולמי עולמים. שלך לתמיד, תמר. וואו. אין לי סיכוי. היה טעות להסכים להיות שני. אז אני רוצה להתחיל בלהגיד תודה רבה לכולכם שבאתם, מי שמרחוק, מי שמקרוב, מי שממש קרוב, למרות מזג האוויר, ובאמת ממש מרגש ומחמם את הלב ומשמח לראות את כולכם פה, אז תודה שאתם כאן. אין לי סיכוי, אין לי סיכוי, אני מוותר מראש, אבל אני אשתדל. כשאני חושב על הקשר שלנו, אני מנסה להיזכר במה היה לפני, וזה קשה כי אני כבר ממש מרגיש כאילו אנחנו יחד כל כך הרבה זמן, כמו משהו מובן מאליו שכבר לא מהרהרים בו, כי הוא כמו תמיד היה קיים ותמיד ימשיך ויהיה, אבל לא כזה המצב אצלנו. למי מכם שאולי לא יודע, פיתחתי לאחרונה תחביב כגנן חובב, אז ברשותכם אשתמש בדימוי מעולם הצומח. לפני שהגעת, הייתי חושחש. היה לי טוב סך הכל, גזע חזק, שורשים, צמרת. וכשהגעת, היית דומה לי, אבל שונה. ואני זוכר איך מיד על ההתחלה נתת לי להרגיש הכי פתוח ונוח בעולם, בלי משחקים, בלי סרטים והצגות, פשוט ככה. וקיבלת אותי בדיוק כמו שהייתי. אבל בלי שהרגשתי, נוצרה הרכבה. אני הייתי הקנה, ואת היית קלמנטינת אור. וככה, בלי שהרגשתי, נהפך לחלק בלתי נפרד מחיי. וממש כמו הרכבה, מי שצריך הסבר, יש פה מספיק חקלאים בקהל, אתם יכולים לתפוס אותם אחרי זה. התחלנו לצמוח יחד, והגענו יחד למקומות שלא הייתי מדמיין שיהיה בהם.
לימדת אותי המון, ואני שואב ממך המון כל יום מחדש. את מעודדת ומשמחת, מנחמת, ואני מאושר ממי שהרכבה הזאת הצליחה. אני מאושר מזה שהרכבה הזאת הצליחה, ונהפכנו לעץ אחד עם חופת עלים רחבה, שורשים עמוקים ובהמשך גם פירות, מקווה שייצאו כמו הקלמנטינה ולא כמו החושחש. אבל הדבר הכי יפה בעיניי, הוא שמשני פרטים, עם תחום הגדרה מוגדר, שיודעים להגיד מי מתחיל איפה ומה שייך, שייך למי, שנייה, שינית ועיצבת אותי והפכת אותי במידה רבה למי שאני היום, זן משופר, ונהפכנו לגוף אחד שאי אפשר להגיד מי מתחיל איפה ואיפה נגמר השני. במבט אל העתיד אני מאחל לעצמי שמחה גדולה כמו זו שאני חווה כל יום איתך, מאחל לך שתמשיכי לצמוח לבד ואיתי יחד, ושתדעי להסתכל קדימה ולשאוף, ומאחל לנו שהבית שנקים יהיה גדוש בכל הטוב שיש בך, שמקרין גם עליי, ושנמשיך להיות החברים הכי טובים. אני יודע שאני אמשיך להתפעל ממך ולאהוב אותך מחר, שבוע הבא, בגיל 90, לפחות כמו שאני אוהב אותך היום. נושא הטבעת, מוכן עם הטבעות? חלק מהמשימה זה לפרום את הקשר. אנחנו מתקרבים לרגע שאמיר חשש ממנו יותר מכל, רגע שבירת הכוס. תמר סומכת עליך. את הכוס... את הכוס אמיר ישבור כדי לזכור שתמיד אפשר שימצאו סדקים, דעות שונות ומגוונות שבונות את החלק השלם. מאחלים לכם שתיהנו מהשונות של כל אחד מכם ושיחד תמצאו את הדרך לבנות משהו חדש ומעניין שיפתיע אתכם כל פעם מחדש. מוכנים? So you can tell everybody, yeah you can tell everybody, go ahead and tell everybody, I'm the man, I'm the man, I'm the man. So you can tell everybody, yeah you can tell everybody, go ahead and tell everybody, I'm the man, I'm the man, I'm the man. Yes I am, yes I am, yes I am, I'm the man, I'm the man.
Yeah.
תגידי לי איפה כל החברות שלך אני רוצה לראות ידיים תגידי מה היה סוף איתך כבר לא אוהב Yeah.
Show me some.